אהלן חברים וברוכים הבאים לפודקאסט שלנו בפלייקאסט, כשהיום אני עם ארז פודמסקי. ארז הוא עורך דין, יזם ויושב ראש החממה הישראלית ליזמות נדל"ן והתחדשות עירונית. ברוך הבא ארז. ברוכים הנמצאים. בוא ספר לי קצת על החממה, נתחיל מזה. החממה היא מקום, או בעצם תהליך, שבו אנחנו רוצים לתת כלים ויכולת לכמה שיותר אזרחי מדינת ישראל, להיות שותפים חכמים, אינטליגנטים, ואפילו פעילים בשוק הנדל"ן, מתוך אמונה שזה הצורך האמיתי על מנת לבצע שינוי בשוק הנדל"ן, שכולנו מסכימים שלאורך תקופה ארוכה הוא כבר במשבר, שבר. אז זהו, אז החממה, מעבר לכותרת בגדול, היא מאפשרת תכנים, או מנגישה תכנים לכל אחד. אנחנו טוענים שנדל"ן זה לא משהו לנדל"ניסטים. נדל"ן זה משהו שכל אדם צורך, צריך. אוקיי, הוא גומר לאכול, הוא גומר, בעצם זה מיד אחרי אוכל במקום לגור. זאת אומרת שכל אחד שנולד באיזשהו שלב הוא נדל"ניסט לצורך הדיון. כן. אוקיי, אמנם לא בהכרח עושה נדל"ן, אבל צורך נדל"ן, ואז כן. אבל עדיין, נדל"ן זה עדיין תחום רציני, יסודי, עם המון חוקים, עם המון ידע. איך כל אדם יכול לעסוק בנדל"ן? אנחנו עוד ניכנס לזה לעומק, אבל ברמת הכותרת, איך כל בן אדם יכול ככה לעסוק בנדל"ן? קודם כל, רמת המעורבות היא סקאלה. בסדר? שזה מה שאנחנו רוצים להבין. אתה יכול להיות, גם כשאתה צורך אותו, זאת אומרת, בוא נגיד, המודל הקלאסי היום של צריכה זה או רכישה של נדל"ן, לצורך החיים השוטפים, או רכישה לצורך השקעה, ויש עוד מודל היום שמתפתח יותר ויותר, או שנהיה יותר ויותר שגור, שזה להיות בעל נכס בסוג של פינוי-בינוי, או התחדשות עירונית, שזה משהו... קורה המון, נכון. כן, מאוד בונטוני היום בישראל. אז זה הצד הכי, במרכאות אנחנו קוראים לזה הכי פחות אקטיבי, אבל אתה שם, אתה צריך להיות שם, כי אתה בסוף צריך לגור, הילדים שלך צריכים לגור, זאת אומרת, אתה צריך להיות חלק מהנדל"ן, ולכן אנחנו אומרים בכל מקרה, כמו בכל צרכנות כמעט, פה תהיה צרכן חכם. פה יש דברים בסיסיים שבתור צרכן אתה צריך לדעת, אתה צריך להבין אותם, אתה צריך לראות אותם, וכדאי שתהיה, וככל שאתה תהיה צרכן יותר חכם, בטוח שהשוק יהיה יותר חכם. אוקיי? זה צד אחד. אוקיי. בצד האחר, שאתה אומר ששוק הנדל"ן הוא מאוד מורכב, הרבה חוקים, הרבה, אז נכון, זה מצד אחד. מצד שני, יש הרבה שחקנים, כמעט המשחק הנדל"ני הוא משחק קבוצתי. הוא לא משחק אישי. You name it, איזה קבלן אתם רוצים לעלות על השולחן, או איזה יזם רוצים לעלות על השולחן, הוא לא יודע הכל. יש לו את העורך דין שלו, יש לו את המשווק שלו, יש לו את המממן שלו, את הכלכלן שלו, את השמאי שלו. נדל"ן זה עולם כמו כל עולם מורכב, או כמו כל עולם עסקי, שמורכב מהרבה מאוד תחומים. מי יכול לשחק אותו? מי שמבין או יודע מה התחומים שצריכים להיות, ויודע לצרוך ולרכז את הדבר הזה. ואנחנו טוענים שהדבר הזה הוא לא משהו שרק משה רבנו יודע, אלא כל מי שכמעט, כן, בוא נגיד נהיה צנועים, בוא נגיד כמעט כל מי שאומר, רוצה אני, מסוגל, לא לבד, לא בללכת לישון ולקום, כמו הרבה דברים בחיים, בוא נגיד, אתה יודע, אני לוקח דבר הכי פשוט, עושה פודקאסט, כאילו, אוקיי, אני רואה פה מסביב מלא דברים שצריכים לדעת בהם. צריכים לדעת איך מקליטים, צריכים לדעת איך עורכים, צריכים לדעת... תאורה. כן, ועוד ועוד, ובטח עוד לא ראיתי הכל, גם אחרי זה צריך לעשות עסקים, צריך לקחת אנשים, צריך למכור את זה, בהחלט. יש פה עולם שלם, אבל once בן אדם מחליט שהוא רוצה, אז הוא, אחד, לומד מה הוא צריך כגרעין מקצועי, שתיים, מה הוא יכול לצרוך מסביב, ואיך הוא צורך את זה. וזו בעצם הטענה שלנו, האמירה שלנו,
לרוב האנשים. זה המוצר אולי הכי משמעותי שאתם צורכים אותו במהלך חייכם. זה המוצר, אחד המשמעותיים שבני המשפחה שלכם יצרכו אותו, ואתם צריכים להתייחס אליו ברצינות. קודם כל כצרכנים. עכשיו, חוץ מזה, יש לנו גם אמירה שבאה ואומרת, ואנחנו גם איך אמרנו, גם ניכנס לזה עוד מעט, שאומרת שאחת הבעיות המרכזיות היום, זה שאין מספיק יצרני נדל"ן, ושאנחנו חושבים שהסיטואציה הישראלית המאוד מורכבת, נכון. שעמוסה בהרבה מאוד בירוקרטיה וכאלה, היא בעצם הזדמנות להרבה מאוד אנשים שיכולים להיכנס ולהיות יזמי נדל"ן, עוד פעם, לא כעיסוק מרכזי. אנחנו רואים בנדל"ן יותר ויותר משהו שמישהו יכול לעשות ליד. אתה יכול להמשיך להקליט פודקאסטים ולהתיישב על פרויקט נדל"ן, ובעוד 5-6 שנים לראות את התוצאות שלו. ממילא הוא לוקח 5-6 שנים. אני ארצה או לא. אז, וגם ממילא, אם תחליט שאתה מתעסק רק בו, הוא ייקח 5-6 שנים. וממילא גם, לצערי, כן, אני אומר, אולי בהמשך ובעתיד, נראה שכלולים, נראה דברים, אז יהיה עולם אחר. אנחנו מדברים על העולם של היום. אני חושב שזה הכל מתחבר ביחד. זאת אומרת, כמה שיהיו לנו יותר יצרנים, יהיה יותר לחץ ציבורי ויותר הבנה איפה הבעיות, ולכן גם לדעתי יותר תיקונים. וזה מין סוג של גל. כרגע יש הזדמנות. יש הזדמנות וצורך. הזדמנות, כי אי אפשר לעשות יותר מהר ממה שהחיים מאפשרים, כדי לקדם פרויקט. מחכים הרבה בתור, בין צעד לצעד, ולכן כמעט כל אחד יכול, אם הוא רוצה, לצד עבודתו, לצד לימודיו, לצד הים, כל אחד מה שהוא עושה ברוב שעות היום, נכון. גם לקדם כזה דבר, זה יעשה לא יותר טוב, בעיניי יכניס אותו לשוק יצרני מאוד חשוב בישראל. בימים האלה, לבנות את ישראל. חשוב, תמיד היה חשוב כן, ומאוד חשוב. זה לא פחות חשוב מזה, ובהחלט הייתי רוצה אני חושב, היינו רוצים כולם, להשתתף בבניית הארץ, כמו פעם החלוצים. כן. יש בערך לפחות, כמו לקנות דירה בקפריסין. וואו. עכשיו כולם באים, אומרים, תשמע, בוא נקנה פה, נקנה שם, נקנה פה, מלא פרסומות, ממיימי עד קפריסין, כולם רצים עם הכסף החוצה. אני חושב, ואנחנו מראים את זה בחממה וזה, אני חושב שבפחות כסף, נכון, קצת יותר תחכום, כמו שהקימו את המדינה הזאת, פעם היה חומה ומגדל, זה המצאה פה. כן, נכון. אז לא חומה ומגדל, בכל זאת עברו 70 שנה ועשינו הרבה דברים, בדיוק, אבל בהחלט נדל"ן להמונים, לא, או נדל"ן להרבה. מה גם שכאילו אנחנו באמת, אתה יודע, אומרים שהצפי הוא שמשהו ב10 שנים הקרובות הולכים להכפיל את אוכלוסיית מדינת ישראל. זה אתגר עצום. נכון. בהרבה בחינות ונדל"ני על אחת כמה וכמה. ברור, כן, אחרי אוכל, אמרנו, אחרי אוכל, לגור. לגור. דרך אגב, אנחנו כבר רואים את הסייד אפקט של הדבר הזה ואת האיחור התפיסתי שלנו בהבנה. מה זה אומר, האמירה הזאת היא להכפיל, אנחנו רואים אותו מה שאנחנו קוראים משבר הדיור, בעליית מחירי הדיור, או זה או שהמחירים עולים, או שאין קניות ואין מחירות, כי השוק לא מסוגל לתפקד. כן. אבל אין פה ירידה, הרי עכשיו אנחנו שנה, אף אחד לא קונה כלום, אף אחד לא עושה כלום, זה לא שנהיה איזה איזון, ומה יקרה עוד שנה, ישתחרר וזה יחזור לעלות, כי לא באמת טיפלנו בבעיות, תדבר על הבעיות כן. עוד מעט, אז עכשיו, דיברנו על קהל פוטנציאלי, אולי אנשים שבאמת הבניין שלהם עובר תמה. איך הם יכולים להיכנס לתחום הנדל"ן? זאת אומרת, מה יעזור להם, כלים, ידע, בתחום הנדל"ן? תראה, קודם כל, בעיניי חובה עליהם. עד כדי כך. ברור, מה זה פינוי-בינוי לצורך העניין? בוא נצא להסתכל על זה בעיניים של בעל הנכס. כולם מנסים לקרוא לו את זה כאילו באו להציל אותו. כן, בוא לקחים לך את הבית הישן, תקבל בית זה. מרופט וכולי, בלי מעלית. מה שנכון, אבל
צריך לזכור שבשלב הראשון, המשקיע הגדול זה הוא. הוא לוקח בית שעולה, תלוי איפה, בין 1.5 מיליון ל2-3 מיליון שקל. והוא הופך את הבית הזה לנכס אצל יזם, שכרגע היזם ביחסית סכומים מאוד קטנים, הוא בסך הכל צריך לקדם היתרים, רישויים וכאלה, הופך להיות במרכאות הבעלים של הנכס המרופט הזה שלו. מה זה הבעלים? בעל הזכות לקחת את הנכס הזה, להסתובב איתו בחוצות מדינת ישראל, בוועדות, בעיריות, בזה, ובעבורו לקבל זכויות בנייה כדי להרוס ולבנות. עכשיו, מה האלטרנטיבה ממול? זה או שהוא הולך לקנות קרקע, ואז הוא צריך לשלם הרבה מיליונים. היזם. כן, בבוקר טוב, ואז לבנות, אבל אז הוא ישתמש בכסף שלו, והכל יופי. אז כל הזמן שהוא מתכנן, והכל זה על חשבונו. ועל חשבון ההון שלו. ולחילופין, בפינוי-בינוי, אתה חותם, אני חותם, אני זה, הכל יופי. מה עלה לנו? מעט מאוד כרגע. ועכשיו אנחנו על הקרקע שלכם עושים את התכנון, לוקחים, מביאים. שחררת מהאדם שלך את הנכס הכי גדול שלך ליזם, ועכשיו זה ברשותו. כן, זה ברשותו, ולאו דווקא כל הדרך, אני אומר את זה בזהירות, האינטרסים שלכם זהים. זאת אומרת, אם אנחנו מסתכלים רגע הכי נקי בעולם, בהנחה שאף אחד לא רק דואג לעצמו, אז אם אני יזם, הייתי רוצה שכל, במרכאות, כן, אבל כל הבתים בישראל יהיו שלי. מה אכפת לי? לא עולה לי, אני אתכנן. תרוויח יותר. בקצב שלי בזה, הייתי... אבל רגע. אבל יבוא הבעל הבית ויגיד, רגע, איפה אני ברשימה? מה זה כל הבתים שלך? נכון, 100%. זה מה שאני מנסה להגיד, תראו, אתם צריכים להיות שותפים, אתם צריכים שיהיו לכם כלים להיות שותפים, אתם צריכים כלי בקרה, אוקיי? וכדי לעשות את זה, אנחנו בחממה רוצים לעשות שני דברים. אחד, זה קודם כל, לתת לאנשים את המידע, למה צריכים להיות מודעים, איזה שאלות לשאול, לאורך כל הדרך. שזה בייסיק. מה הם הזמנים הרלוונטיים, ואנחנו רוצים להציע להם עוד משהו, שדרך אגב, החממה תעשה את זה בתוך עצמה, גם אלה שעברו הכשרה בתוך החממה, בעצם יהיו בקרים של פרויקט אחר, ואנחנו בעצם אומרים, בוא נייצר מסגרת של בעלי נכסים, אוקיי, שהיא תבצע ביקורת בהצלבות על הפרויקטים. מה הכוונה? החממה תעמיד אדם, נכון זה עבודה משלימה, אבל אותו יזם שבעצם קיבל עכשיו את הבית שלך שהוא 2 מיליון שקל ל3, 4, 5 שנים לתכנן. בידיו. כן, אתה תגיד לו, תקשיב רגע, אני רוצה שאתה תשקיע X שקלים, 200 שקל, 300 שקל, 400 שקל, סכום קטן וסמלי לחלוטין, בבקר מטעמנו, אוקיי, הבקר הזה יקבל הכשרות, יקבל ליווי, יהיה זה, כדי שהוא יישב כל הזמן על התהליך, יומיומי, גזם, פעם בשבוע. כן. יישב, ינתח, יראה, וידע לתת לנו פידבק אובייקטיבי. מה קורה? איך התהליך, אחד, מה קורה? 2, האם התהליך מתקדם טוב, רע? איזה בעיות יש בתהליך? למה זה נתקע? הרי לפעמים פרויקט לא מתקדם. יכול להיות לזה הרבה סיבות שהוא לא מתקדם. סיבה אחת יכולה להיות שהרשות עוד לא יודעת מה היא רוצה לעשות במקום הזה. נקרא לזה עיכוב לגיטימי, כי לפעמים ההתארגנות מקדימה את התכנון העקרוני של הרשות. אבל באותה מידה יכול להיות מצב שהרשות כבר אמרה את שלה, אמרה, תשמע, אנחנו פה רוצים שלצורך העניין יהיה בינוי שלא יותר מ9 קומות. וזה מאפשר, באיזון כזה או אחר, זה מאפשר שאתה תוכל לקבל בית חדש היום, לא עם 10 מטר תוספת, עם 5 מטר תוספת, כי זה, לא רוצים 13 קומות, לא רוצים לתת כל כך הרבה. עכשיו, אתה צריך לדעת, כדייר, אתה צריך לדעת את זה. כי יש לך כמה אלטרנטיבות מפה. או להגיד ליזם, תמשיך להילחם, חשוב לי, לא אכפת לי שיקח עוד 3 שנים בלי ממד עם הטילים, עם האיראן, עם הכל הזה, לא אכפת לי. אמיץ. כן, אני מתעקש, תמשיך להילחם איתם,
הסכמנו שיהיה 15 מטר, עד שלא תקבל את ה-15 מטר, את המספרים, אל תעצור. אנחנו מאחוריך. כן. קיצון שני בא ואומר, סליחה, כמה כן זה יוצא? מה צריך, לרדת ל3 מטר? אבל בית חדש והכל, ועם ממד וזה, עצור, אני רוצה. עזוב אותי מהאיראנים האלה, עזוב אותי מהצפונים האלה, מהחיזבאללה, עם האוטינים. רוצה את הבית הבטוח החדש. תן לי את הבית שלי. מתאים. זה המדיניות, לא מעוניין לא לשנות את המדיניות, לא כלום. עכשיו, יש פה רצף בין הדבר הזה שהוא קיצון לפה, בוא נקרנה, לבין זה, לבין בוא נהל משא ומתן, בוא אנחנו כדיירים נעזור לך להפעיל לחץ להרוויח עוד 2 מטר. אבל לפחות יהיה מישהו מטעם הדיירים. שישקף את המצב הזה. בדיוק. יביא אותם לקבלת החלטה, יזיז את הדבר, ואני עוד לא נגעתי בסיטואציה לצורך העניין, שלפעמים יזם ורשות נאבקים חודשים על החשבון. מה הכוונה? מה הכוונה? יופי, מה הכוונה? הרי איך קובעים כמה זכויות לתת? עושים תחזית. כמה יעלה לבנות חדש, כמה יעלה שכירות, כמה, אוקיי? בא עכשיו יזם ואומר, תקשיבו, זה לא יעזור שום דבר, אני עולה לי 7,000 שקל למטר. העירייה באה אומרת לו, תשמע, איגוד השמאים וזה אומר שהמחיר ב9.5 קומות זה 6,000 שקל למטר. אתה לפי 6,000 מטר למטר צריך לקבל 1,000 מטר לבנייה חדשה, ולפי החשבון שלך 1,200. עכשיו, ברור שיש עכשיו ניגוד אינטרסים בין הקבלן לבין הדיירים, כי הוא ממשיך לנהל משא ומתן עם העירייה, לא בהכרח בצדק, על חשבון זה שהדיירים מחכים לדירה. עכשיו, גם את זה צריך לדעת. ומי יגיד להם את זה אם אין להם אף אחד מטעמם? יפה. אז זה, אני חושב שזה האבולוציה הבאה של הפינוי-בינוי. לפני 20 שנה, בדיוק אז הייתי סמנכ"ל בעיריית בת ים, אחרי זה מנכ"ל, רק נולד הפינוי-בינוי, הכל היה חדש, היה עם אנשים הבטיחו 30 מטר, 40 מטר, אנחנו מכירים גם כאלה פרויקטים, כי באמת העולם היה פרוץ לפני 20 שנה, ולא כל כך ידענו כולנו מה זה פינוי-בינוי. עברו 20 שנה. יש חוקים, יש תוכניות, יש תשתיות, הבעיות ייצרו תשובות, העולם הוא קצת, עולם התכנון ועולם הכללים, הוא קצת יותר מובנה. כדי שיהיה סדר. כן, אני אומר את זה לגמרי, זה מאפשר לתת יותר נתונים, ולכן זה כבר פחות קרב ויותר שחמט, יש לו כללים ברורים, יש לו זה, וזה הזמן שאחד השחקנים המשמעותיים בזה, יהפוך להיות שחקן יותר מתוחכם, זה הדיירים. הם לא יכולים להיות שחקנים בשחמט, שהם יושבים בחדר השני בלי לראות את הלוח. הם לא יכולים להיות שחקנים בשחמט כשהם יודעים לשחק רק דמקה. או שלא, שהם לא רואים את הלוח. לא, אחד, אתה צודק, צריך לדעת הכללים, זה אמרנו החממה, אחד. עכשיו הלכתי לתוך הבקרה, כדי שתהיה לך את הבקרה, אתה צריך עיניים, אתה צריך לראות את הלוח. תוריד את הכיסוי עיניים. בדיוק, אתה צריך לראות את זה. אז זה לצורך העניין הצעד, מה שאנחנו חושבים שצריך להיות, גם הבנה בסיסית, איך כמה למה, כי יש פה דיבור, בעצם אתה הופך להיות, אולי לא היזם בפועל, אבל אתה חלק מקבוצת היזמים. כי אתה שמת את ההון הראשוני, זה בדיוק לצורך העניין, אתה יודע, עכשיו שאנחנו מדברים, זה מוביל, זה לפעמים בפריך, זה ממש כמו קבוצת רכישה, כאילו, למה? מה זה קבוצת רכישה? כולם קונים ביחד את האדמה ויוזמים ביחד. נכון. פה, קודם קנינו את האדמה ואת הבית, התארגנו. נכון, יש לנו בית, נותנים אותו. עכשיו, בוא נהיה בתמונה ונראה שמי שנתנו לו להוביל את כל התהליך הזה, עושה את זה טוב, עושה את זה בקצב הנכון, לא שוכח אותנו כי יש לו אחרים, לא נעצר מול חסמי דמה, וכשצריך לשלם מחיר, משתף אותנו בהחלטה, ומחליטים במקרה הטוב ביחד, שלא נגיד אנחנו לפניו, מה המחיר שמשלמים, בברטר בין עוד מטר לבין פחות 2 בגדול. כן. עכשיו, זה צד אחד, אוקיי? צד שני, בתוך הפינוי-בינוי, קשור למקום, הסיפור הזה של פינוי-בינוי מתחלק כאילו, כמו כל דבר בישראל, 2.
יש את אלה שרצים אחריהם לפינוי-בינוי, ויש את אלה... שרצים אחרי היזם. שאף אחד לא מדבר איתם, כן. תלוי בביקוש, אני מניח, ובאטרקטיביות של האזור שלה. בדיוק. בית שאן, דימונה, כל מיני מקומות, למרות שעוד פעם אני... עכשיו... דימונה מבוקשת על ידי האיראנים, אבל זה משהו אחר. כן, יש שם... עכשיו, השבר שם, או הבעיה שם, היא מורכבת מכמה אלמנטים. קודם כל, מדינה תמיד קשה לה לענות לשאלות היותר קשות. אנחנו כולנו מכירים את התמ"א 38, שהייתה, ברוך השם, הסתיימה, כאילו נתנו תוספת, כדי שתחזק בניינים נגד רעידת אדמה. אף פעם לא אהבתי את התמ"א, אתה יודע, כאזרח. למה שבן אדם יישאר עם בניין, עם דירה שבבפנים שלה היא רקובה, בשביל ציפוי, חיפוי, כלפי חוץ, עם תוספת ממ"ד, בסדר, ותוספת מעלית שהיא גם כן במגבלות המיקום, למה לא להוריד את זה ולבנות כמו שצריך? התמ"א אפשרה גם את זה, היא אפשרה גם את זה. הבעיה הייתה אחרת, שהמנה שנתנו, היא הייתה מנה זהה בכל מקום, בהיקף שלה, אבל השווי שלה הוא שונה. זאת אומרת, אותה כמות מטרים שנתה בתוך התמ"א בצפון תל אביב, אפשרה במספרים להרוס את הבניין ולבנות אותו מחדש, ועוד להגדיל לאנשים הרבה יותר מהמטרים, זה כי כל מטר שווה יותר ופחות או יותר עלויות בניין הזה. מצד שני, במקום כמו סדרות, זה לא הספיק אפילו בשביל לעשות את התוספת. זאת אומרת, קבלנים אפילו לא הלכו, כי רק לעשות את, איך שאמרת, את המריחה הזאת, בשביל ממ"ד לא היה שווה. זו הייתה הבעיה של התמ"א. אז זו הייתה הבעיה של התמ"א, אבל כי אמרתי, הם לא ידעו לתת את התשובות במקומות היותר קשים. הם נתנו תשובה קלה. איך כולם שיש. אותו דבר. כן. איפה שזה עובד, עובד. ומה אמרו על איפה שזה לא עובד? איפה שזה לא עובד, שהאנשים במקום יעשו תיקונים. שזה הליכי תכנון בישראל, תכף אולי נספיק לדבר על זה היום, זה כאילו ויה דולורוזה. אמרת למישהו תתכנן, אמרת לו צא למסע, שאלוהים יודע אם תגמור אותו, מתי תגמור אותו, איך תגמור אותו. אוקיי? אז לכן זה כאילו גם אף אחד כמעט לא עשה תוכניות. אז אני חוזר רגע מאיפה התחלנו את כל הסיפור. החבר'ה במקומות דרך הטבע או הדרך הקלה לא פותרת להם את הבעיה. חייבים להתארגן, חייבים להתחיל לפעול. כי רק אם הם יהיו מאורגנים ויפעלו ואפילו לחצים, יפתרו להם את הבעיה. אין סיכוי בעולם שיפעילו כלים, ויש כבר, אפשר להגיד שעשו בישראל כמה ניסיונות על כל מיני כלים, תכף נדבר עליהם שלך לפתור, תן דוגמה. הרי איפה זה בא הבעיה? נגיד, באו לשכונה מאוד צפופה ברחובות, שערכי הקרקע שם, הדירות היו מאוד זולות, עשו חשבון כלכלי, כמה כסף צריך, ומכאן כמה יחידות צריך, זה נקרא המכפיל, זאת אומרת, בעבור כל דירה שאתה הורס, כמה דירות חדשות אתה צריך לתת ליזם, כדי שיהיה כדאי לעשות פינוי-בינוי. אוקיי? זה ברור לך שזה משתנה בהתאם לשווי הדירה החדשה. החדשה, כן. אז היה ברחובות שכונה, קריית משה לדעתי, כשם שלה, שזה לא עשו מספרים, ונגיד המספרים הגיעו על כל בית ישן, צריך 7 דירות חדשות, וואו. וזה מגיע לבניינים של 30-40 קומות, והייתה התנגדות, יש שם אוכלוסייה, שלאו דווקא אחרי זה יכולה לגור במגדל, וכו' וכו'. אמרו אותו, מה נעשה? גם העירייה אמרה, אנחנו לא רוצים לבנות פה באזור הזה יותר מ-12-13 קומות. אז זה לא נכנס בתוך זה, צריך לפתור את זה. מה עשתה מדינת ישראל? כפיילוט, אבל זה פיילוט שאם אפילו לחצים אפשר לעשות אותו בהרבה מקומות, לקחה כסף ממחירת קרקעות שהיא מוכרת במקומות אחרים. אוקיי. ובאה אמרה, תקשיב רגע, יש פה מתחם, על המתחם הזה אנחנו נותנים מענק לקבלן 30 מיליון שקל. אוקיי. עכשיו,
תגישו הצעה, לזכות באיזה מכפיל תרצו, איך יראה הדוח שלכם, מה כמה, למה? אנחנו ניתן לכם את הכסף, אחרי שתזכו, תלכו להחתים את הדיירים, כבר יש לכם את המענק. מובטח. זאת אומרת, הכל הפוך. כאילו, קודם כל, תגישו את ההצעה, אבל ככה יזנו. במקום עוד כמה דירות, שתזכור שמכל דירה, נגיד סתם, כדי להרוויח 1,000,000 שקל, צריך 5 דירות. כי אתה מרוויח רק, כאילו, רוב הדירה, בנית אותה, זה הרווח כמה, אתה צריך שרק 20% מהדירה, או 15% מהדירה, הולך בעבור הדירה שאתה הרסת ובנית והבאת. כן. אוקיי? אז אם הבאת 1,000,000 שקל, חסרת 5 דירות במכה. זאת אומרת, אם הבאת 30 מיליון, הורדת מהחשבון במכה 150 דירות. זה המון. וזה מאפשר ליזם... זה מאפשר ליזם כלכליות, זה מאפשר לא להעמיס יותר מדי שכונה שאתה לא רוצה להעמיס. זה מאפשר עוד כמה דברים, כן? זה מאפשר לדיירים שרגילים לגור לא בעלויות, לגור במגדלים, אם הכל אתה הופך למגדלים, זה יקר. כן. רק המעליות, זה דמי החזקה, מלא חשמל, זה מפעל, זה מגדל של 150 דירות, זה כמו לצורך העניין 10 בלוקים שאנחנו מכירים ביבנה או בזה שיש בו 4 קומות, 4 קומות, 4 קומות, תחשוב, רחוב על מגדל. אבל צריך להחזיק את כל הדבר הזה. תחזוקה רצינית, כן. אז מה שאני מנסה להגיד זה דבר פשוט. מגיע לכולם שיתחילו, לפחות שיהיה על השולחן את הפתרונות שלהם, ושהם יהיו שיטתיים, והם יתחילו לזוז. אוקיי? אחרי זה נתמודד גם עם איך עושים את זה בצורה אחידה, שלא יהיה פה אפליות בין אזורים ואזורים, אבל דיינו, אם כל האזורים יהיו ברי פתרון. זה כבר יהיה הישג. נכון. כרגע לא כל האזורים. לא כולם יכולים, כן. בדיוק, לא כולם ברי פתרון. אז זה היעד הראשון. ואחרי זה, עכשיו, מה בעצם אנחנו אומרים? כמה דברים. קודם כל, האנשים האלה צריכים להכיר את העולם, צריכים להבין מה תוקע אותם, צריכים, וזה לא כזה מסובך. יש לנו את היכולת להנגיש להם, הם צריכים להיות מאורגנים, והם צריכים לאפשר לאנשים מסוימים, כן? גם אם זה בעבור זה שבהמשך הם יקבלו את שכרם מאדון יזם או מה שלא יהיה, אבל לפעול מול המערכות כדי להגיע לפתרון. הפתרון לא בא יש מאין. זאת אומרת, אם אתה לא דופק 3 פעמים בדלת של ועדה ולא זה, לא יבוא הפתרון. נכון. צריך לפעול. אז זה הולך להיות מאורגנים, אחרי שמאורגנים לייצר מצב שיש מי שפועל על מנת לפתור את הבעיה, לעשות את אותו סנכרון, ואז להביא את התוצאה. אז זה סוג אחר של אוכלוסייה שאנחנו חושבים כחממה, א', לפנות אליהם, ב', לקרוא להם, ג', להעניק להם את הכלים, ובהמשך גם חזרנו חזרה, אמרתי, אני רוצה מעשה משותף, חלק מהאנשים שיעמיקו עוד יותר בתכנים, יוכלו להיות מעורבים באותם פרויקטים. עוד פעם, לא צריך להפסיק לעבוד בעבודה, לא צריך זה. אפשר לייצר את הלחץ, הרי צריך פה לחץ מתון לאורך זמן. זה לא תצא לרחובות. בבום, באוקוס פוקוס אחד. כן, אז בגדול אנחנו רוצים להכניס יותר שחקנים לתוך המגרש, ולייצר מצב של ווין ווין. דיירים שיהיו מאורגנים, ואנשים שיהיה להם מספיק פנאי ומספיק רצון ומספיק אנרגיה בשביל לפעול בשביל האנשים האלה, על מנת להגיע לפתרונות. עכשיו, מה שאנחנו בעצם אומרים במילים פשוטות, שאדם שגר או שקרוב משפחה שלו, אמא, אבא, לא משנה, גרים, במקום שעומד לעבור תמ"א 38, פינוי בינוי, משהו כזה, הוא יכול בעצם לבוא ולרכוש כלים, כדי לדעת א', להתמודד עם היזם, נכון? ואולי אפילו להשתמש בזה כהכנסה צדדית, כמשהו שהוא בעצם יכול לעשות בנוסף לעבודה שלו, לעיסוקים שלו? נכון. איך זה קורה? אז חזרתי ואמרתי, אוקיי, אנחנו כדי ללוות פרויקט, אתה צריך להשקיע בו בממוצע, אוקיי?
היא אומרת, זה אוכל בממוצע, כי יום אחד יכול להיות שעה וחצי, ויום אחד בכלל לא. אבל פחות או יותר 5-6 שעות שבועיות. מה זה להשקיע בה? מה אתה צריך לעשות? אתה צריך להרים טלפון לאדון יזם, לדעת מה קרה, איך קרה, כמה קרה. אתה צריך, אבל יומיומי, אתה צריך, הייתה ישיבה בעירייה, או אתה בא לישיבה בעירייה, כנציג הדיירים, אתה נכנס פנימה, אתה רואה מה קרה, מה כמה, למה, אתה לא רק היזם מוציא סיכום, גם אתה יכול לתת סיכום לדיירים, אתה כותב לדיירים פעם בשבוע, מה קורה, איך קורה, אוקיי? אז קודם כל, אתה על הליין כל הזמן, על מה קורה. 1. 2, התהליך עצמו יכול להעמיד אותך מול סוגיות מקצועיות. פה אנחנו רואים את החממה בתור גב של האנשים האלה. לצורך העניין, במסגרת אותו תהליך בקרה, מזהה המלווה שהוויכוח כרגע הוא כלכלי. שלא לטובת הדיירים. לא משנה, הוא רואה כרגע יש ויכוח כלכלי בין העירייה לבין היזם, כאילו לא מגיעים להסכמה על הכמויות. אוקיי? והוא רוצה לדעת עכשיו לצורך העניין, 1, לדבר את זה לדיירים. להנגיש את זה לדיירים במידה של, דיברנו כבר על מה סקלת האלטרנטיבות. מה עומד? להסכים לעירייה ולכן זה יעלה לכם ככה וככה, לא להסכים לעירייה בכלל ככה וככה, משהו באמצע הזה, כדי לתת להם את הכלים, עכשיו, הוא קודם כל צריך לנתח את הדוח הכלכלי. לא בהכרח הוא ידע לזה, אבל בחממה, אנחנו, גם יהיו אנשים שזה יהיה התחום שבו הם יבחרו להתמחות לצורך העניין. איך אנחנו רואים את החממה קורית? אנשים באים, עושים את הבסיס. מי שזה מעניין אותו עוד יותר, בוחר איך הוא משתלב פה בתוך הסיפור הזה. אנחנו מדברים רק בעניין של פינוי בינוי, יותר לדבר בנושאים אחרים. כן. נגיד, הוא מחליט, אני המלווה, שהולך עם התהליך, זאת אומרת, אנשים עם אוריינטציה יותר ניהולית, יותר תפעולית, שיודעים לעשות את הטלפונים, לעקוב, להוציא, יש סוג כזה של אנשים יותר אקטיביים, אוקיי? אנשים אחרים יכולים להיות אנשים מתחום, שהאוריינטציה הכלכלית יותר מעניינת אותם, זה עוד פעם, אנחנו לא הופכים אותם, לא נותנים להם תור של שמאי, לא, זה נותנים להם כלים בסיסיים, להיות מסוגלים לאבד תוך אפס, לראות אותו, וגם תמיד יש את הבקאפ שלנו, שאצלנו יש גם כלכלנים, גם שמאים, גם אנחנו יודעים לטפל בכל הגזרה, באותה מידה יכול להיות חלק מהאנשים שהתמחו לצורך העניין במדיניות תכנון, בכלל בארץ, כדי להביא לאנשים דוגמאות. הוא בא לתוך הדיון, 3 רחובות משם, ישרו משהו אחר. ידע. כן, ידע, בתחום התכנון וזה, כדי להזין את אותו בחורצ'יק, או אולי אפילו עם את אותו אחד שעושה את הליווי, אולי אפילו להגיע לתוך אותו דיון, אוקיי? אז זו המסגרת שאנחנו רואים, בעצם לייצר כלים גם לדיירים, שהם ידרשו את זה, מהאדון, חזרתי עוד פעם, אני חוזר לאדון לזה בגיד, אנחנו רוצים את הצבא הזה לידינו. אתה אין בעיה, אתה תבנה, אתה יודע לבנות. היום איך הם ממיינים, רוב האנשים איך הם ממיינים, תראה לי בעניינים שבנית. כן, דוגמאות. עכשיו אני אומר, תקשיבו, ביום שהגעת לזה שיש יותר ביד, זה החלק הכי קל בכל הפרויקט הזה. החלק הכי קשה בפרויקט הזה, זה, לפי השלבים, לגבש קודם כל את הקואליציה הזאת של כל הדיירים, אחרי זה, לנהל את כל תהליך המדיניות, ולהגיע להסכמות עם הרשויות וזה. השלב שלישי זה סטטוטוריקה, שהיא גם לא פשוטה, להוציא היתרים, לאשר טבעות, גם תהליך מורכב, שצריך בו הרבה קשב, מתיש וארוך, שצריך לשמור בו על אנרגיה קבועה, כדי שהוא יהיה יעיל בצד של היזמים. פה בעניין הזה אני אומר, זאת אומרת, הרבה פעמים התהליך של ההיתרים, הוא בארץ לוקח המון זמן. מדברים על, אומרים שזה 1.5 שנה, אבל זה כי יש מקומות שבונים במדבריות, וזה מוציאים במכה על שכונות שלמות היתרים. אבל במקומות בנויים, יותר צפופים, תל אביב, בת ים, חולון, זה הליך של היתר בקל 4-5 שנים. וואו. חלק לא קטן ממנו,
קשור גם לצד התפקודי, בצד היזמי. זאת אומרת, מהרגע שקיבלת הערות, כמה מהר אתה מטפל בהערות שקיבלת, ובאיזה רמת מקצועיות. כמה הערות חוזרות יש. עכשיו, בגלל שהתהליך ארוך וזה וזה, וכולם במין כזה תחושה של בנקו יחזיר לי. כן. בנקו יחזיר לי. אז הם לא משקיעים בפתרון? ולפתור את הדברים? קצת פחות, כאילו, כי בנקו נראה להם יותר כמו רולטה, ופחות כמו משהו שזה. עכשיו אנחנו כבר, זה חלק מהשירותים שגם אנחנו נותנים, אנחנו כבר הוכחנו, שאם אתה עושה בקרת איכות, הרי יש פה אדריכל מטעם היזם, יש פה אדריכל מטעם הרשות, זה בודק את זה, ובדרך כלל אף אחד לא נכנס באמצע. אנחנו, נוהג העבודה שלנו הוא שיש גם בקרת איכות באמצע. זה נתן הערה, עכשיו כמו זה, בוא נעבור סעיף סעיף, תראה לי שעשית אותו. רק זה תראה לי. זה נכון שעדיין נשאר כמה הערות חדשות שהגיעו, אבל לפחות אתה יודע שמה שכבר אמרו, לא חוזר על עצמו. כן, שקורה לנו הרבה. אוקיי? אז על כל הדבר הזה, זה תהליך מאוד מורכב, אוקיי? שצריך שלבעלי האינטרס המרכזיים, הדיירים, יהיה מישהו מטעמם שיעבור צעד אחרי צעד על הדבר הזה, ויהיה כל הזמן לאורך כל התהליך. אז בשפה פשוטה, אם אני אנסה ככה להגדיר את זה ברמת הכותרת, אנחנו רוצים לקחת אדם מתוך הדיירים, אוקיי? מתוך הצד של הדיירים, להכשיר אותו במעין מכללה, עוד מעט נדבר על זה, במעין מכללה שנקראת החממה, הוא יקבל את כל הכלים כדי לדעת להתמודד עם היזם, לעקוב אחרי הפרויקט, התהליך, אוקיי? ולהעביר את המידע לדיירים. בוודאי. ולדברר אותו, ויהיה לו גם, נקרא לזה, חיפוי, בסיס אם, בית, שבו בקצוות שמגיעים שאלות אקסטרווגנטיות, יש לו לאן לבוא ולהגיד, חבר'ה, בוא, אני צריך פה עכשיו שנעשה ניתוח עומק. דיברנו על זה בתכנון, דיברנו על זה בזה, באה סוגיה מיוחדת, הוא מגיע לאקסטרים של הזה, יש לו גורם מקצועי, או גף מקצועי, שהוא יודע לבוא אליו, ולקבל ממנו אינפורמציה. שהגף מקצועי זה בעצם אתם. כן. המשרד שלך, אתה. כן. אתה והצוות. אנחנו והצוות, אני והצוות, ואנשים שיפתחו את ההתמקצעות הזאת בתוך פעילות החממה, בגדול, היום הם כבר קיימים, אנחנו מאמינים ומקווים שככל שנגדיל את כמות האנשים, אז גם חלק מבוגרי התהליכים האלה, אתה יודע, אנחנו מסתכלים... שלב אחד קדימה. אנחנו זזים כל הזמן קדימה, בסוף אנחנו רואים גם את החממה, רואים כמשהו שיגדל, בכוונה אנחנו קוראים לזה חממה, כי אנחנו רואים את זה משהו שהוא דינמי, והוא עובד מול מטרה. ואנחנו בסך הכל כרגע נגענו רק בתחום ההתחדשות עירונית, יש לנו עוד תחומי נדל"ן בישראל, לא פחות מאתגרים ולא פחות חשובים, שגם בהם היינו רוצים שלאט לאט החממה או במיידי תיכנס לפעילות. אבל ניגע בזה תכף. כן, בוודאי. אני רוצה רק לסגור באמת את הנושא של החממה, כדי שמי שאולי פחות מבין מושגים ופחות מבין ומכיר נגיד מושגים אחרים, החממה היא למעשה מעין מכללה, היא מקום שלומדים בו? היא עושה שני דברים. היא מקום שלומדים בו, קודם כל, אוקיי? והיא מקום שנותן תמיכה וליווי. זאת אומרת, זה לא רק קח את הספר, תקרא, תלמד, תתמודד, זה אנחנו מכשירים אותך כמכללה, שהיא החממה, ואתם גם מלווים אותו מבחינה מקצועית לכל אורך הדרך. מה שאנחנו קוראים on the job training. אנחנו רואים את האנשים נכנסים לעולם הזה, לא משנה רגע בתוך מבוי, ויודעים לאורך כל הדרך, שיש איתם גוף מקצועי, שמלווה אותם לאורך כל הדרך, גם בשאלות מקצועיות, גם בשאלות התנהלותיות, אוקיי? ויכול להיות גם באתגרים אישיים, באופן כללי, אוקיי? אם אתה רוצה להיות בנדל"ן,
אנחנו נהיה איתך, גם אחרי שניתן לך את התוכן, נהיה איתך בכל מיני אתגרים שיהיו בתהליך. בסדר? אתה רוצה, לצורך העניין, לפנות לבניין השכן. איך עושים את זה? למי פונים? אז נכון שיש שיעור אחד בתוך זה שמרך מארגנים דיירים וכאלה, אבל בכל זאת אתה מגיע לפעם הראשונה, אתה רוצה שיסתכלו בפלייר שאתה רוצה לחלק. אתה רוצה, עכשיו לנו יש את המצטבר בדבר הזה והכל, אתה תקבל חניכה, אתה תוכל להגיע, אתה תהיה חבר, אתה תוכל להציג, תקבל פידבק על הדבר הזה, לעשות, בתוך מה אנחנו עושים, יש לנו את השלב הראשוני, לימודי בסיס, אחרי זה אנחנו קצת מתאמנים על יבש, זאת אומרת, מתרגלים את הדבר הזה, ואחרי זה אנחנו עושים קבוצות עמיתים בליווי. זאת אומרת, נגיד לצורך העניין, אני יושב עם 7-8 חבר'ה שכבר סיימו את התוכן הבסיסי ואת האימונים, כן. אוקיי? והם התחילו לפעול. בסדר? בשטח. כן, בשטח, אתה יודע, בשטח יכול להיות, ההתחלה של השטח מתחילה בלחפש, גם בסדר. כן, כן. אני הולך על הכי בייסיק שבעולם. בא מישהו, מטייל באזור התעשייה של יבנה, ורואה מלא מבנים ישנים, והוא אומר, קיבינימט, זה אמצע המדינה. נכון. מה זה הדבר הזה? למה ככה ישן? למה ישן? מה? לא, יש פה רכבת, יש פה זה, אי אפשר להרוז לבנות פה חדש? כל מקום ליד רכבת זה 20-30 קומות, מה קורה פה? חוזר חזרה לקבוצה, או לליווי שם, הוא אומר, תשמעו, אני הייתי רוצה להבין, האם אני יכול ללכת עכשיו לפה לבעל המוסך שראיתי אותו, לשאול אותו, זה שלך? כן. אפשר רגע שנעשה הסכם, אני לוקח את המוסך הזה שלך, הופך אותו לבניין 20 קומות. אפשר? אתה רוצה? אני לא רוצה ממך היום שום דבר. כשנעשה את ה-20 קומות, וזה יהיה שווה במקום שקל, 100 שקל אני רוצה 1%. זה ייקח 5-6 שנים. איך? מי יגיד לא? זה שבא, זה שיסתובב, לא? מי יגיד לא? מי יגיד לא? איזה בעל מוסך יגיד לא? נכון. אוקיי, מקסימום יגיד, בוא נראה, נעשה תחרות עם מישהו אחר, אבל לא, הוא לא יגיד. עכשיו, הוא רוצה לדעת הבחורצ'יק הזה, זה אפשרי? נגיד, זה רק מתחיל לו בחלום. אז נכון שהוא היה לו שיעור, היה שיעור, איך מנתחים תוכניות, ואיך. בין שיעור לבין עכשיו לעשות את זה, יש פער, אוקיי? אז הוא הולך להתחיל לעשות, הוא נתקל בבעיות, הוא חוזר רגע לקבוצת מחמר, חבר'ה, נתקעתי, ראיתי גם פה, החבר'ה נותנים לו עצות, המלווה, עוזרים לו לפתור את החידה. אומרים, אוקיי, כן, יש תוכנית מתאר ליבנה, כן, האזור הזה באמת מתוכן להיות 20-30 קומות, כן, צריך לא דונם, 4 דונם. אז תביא עוד את השכנים. יופי, ומתחילים להניע אותו, והרעיון הוא לייצר כאן ליפוץ, כאילו שיביא הרבה כאלה. ואת כל זה הבחורצ'יק, שלפני זה עבד בעבודה אחרת, עדיין עובד בעבודה אחרת. ועדיין הוא לא עובד בעבודה אחרת, יכול לעשות וללמוד באמצעות החממה. נכון, וגם יכול לבצע את זה באמצעות החממה. למה? הוא כל הזמן יש לו בית כל הדרך, אוקיי? זה חשוב, זה לא מובן אלא, מכללות בדרך כלל תלמד, תלך. כן, וגם בדרך כלל מדברים איתך בקריירות. כן. זאת אומרת, או תעשה פודקאסטים, או תעשה נדל"ן. כן. אני אוהב לעשות מוזיקה, אני עושה מוזיקה סבבה, אבל אני יכול עוד להשקיע עוד שעה. עכשיו, אני חוזר עוד פעם, כדי לחזור לדוגמת יבנה. נקרא לזה מי עכשיו דוגמת יבנה. לא יעזור שום דבר. אין פה יותר משעה ביום בממוצע, לאורך 3-4 שנים, תעמוד על הראש. לא יעזור שום דבר. אז לא משנה, פעם אחת זה ייקח היום שישי אחרי צהריים, צריך 4 שעות לשב על המחשב. בסדר, אבל זה אחרי זה 3 שבועות, אחרי זה קבעת עם הבעל מוסך רק עוד שבועיים. שבועיים אין כלום, בין השלב הזה לשלב הזה. זה לא חייב להיות עבודה. עכשיו, זה יעשה גם, אני עכשיו רוצה רגע לחזור דקה, זה ברמת הפרט. שכל אחד יכול להבין. בואו נסתכל על זה רגע ברמת המקרו, או ברמת השוק. זה יהפוך את הקידום התכנוני להרבה יותר קל מבחינת מחסום הכניסה. מה זה אומר? אם הרבה אנשים יכולים לעשות את זה, זה אומר שאפשר להתחיל לנהל את הדיון על הרבה מגרשים בעת ובעונה אחת, להבדיל מזה שאם עכשיו אני פירמה גדולה של נדל"ן, ועכשיו אני צריך להעסיק מישהו במשרה מלאה, כדי שיקדם, נהיה עלויות יותר גבוהות, אז הקצב שהשוק משקיע בפיתוח תכנון, הוא יותר קטן, מאשר
אם אתה לא, זה לא משהו, או לא מאשר, זה או תוספת. עכשיו אנחנו רוצים לייצר אנשים שבעצם אומרים, תשמע, אתה יודע איך ההשקעה שלי בנדל"ן, נכון, כולם אוהבים להשקיע בנדל"ן, אבל במקום להשקיע בכסף, אני משקיע בזמן. אני משקיע שעה ביום, זה שווה, בן אדם יקר, 250 שקל. אוקיי? 2,500 שקל בשבוע. 5 שנים. כמה זה שווה? נחבר את הכל, בטח נגיע, לא יודע, פלוס מינוס, לכמה, לא יודע, 300-400 אלף, ואם תעשה פרויקט טוב, אחוז מזה יכול להגיע להרבה יותר מזה. אז פשוט כאילו מחליפים, קודם משקיעים, אחרי זה מקבלים את התמורה. אז זה בעצם מהפכה. כי הרבה אנשים אומרים, וואו, תחום הנדל"ן מדהים, הייתי רוצה להיות משקיע בנדל"ן, אבל אין לי כסף, אין לי 1,000,000, אין לי 1,500,000 להשקיע בנדל"ן, בונה, אין לי אפילו 500,000, אז במקום זה אני יכול לתת שעה ביום? כן. זה מה שאתה אומר. נכון. זאת מהפכה, כי את הזמן לכולם יש, בוא, זה עניין של סדר עדיפויות. אני לא יודע לכולם, אבל למי יש הרבה שיש להם זמן, ואנחנו רוצים לעזור להם לדעת לקחת את הזמן הזה ולתרגם אותו לתוצאה. ברמה האישית להם כרווח, ואני חושב שגם התוצאות, בסוף התוצאות בכלל יהיו חשובות וטובות, וברור לנו שיש לזה, בוא נגיד, הרבה שנים קדימה, בגלל הצמיחה שאנחנו מדברים עליה, בגלל החוסר הגדול שאנחנו מדברים עליו. אנחנו היום בדפיציט גדול של נכסי נדל"ן זמינים לתושבי ישראל, קצב גידול גדול, אנחנו צריכים את הכוח היצרני הזה. אנחנו צריכים את הכוח היצרני הזה. אתה יודע מה, זה כמעט, עוד פעם, צר לי שאני חוזר כל פעם לבניין הארץ, כאילו אני זה, אבל אני באמת... אבל זה ערך. בגלל הילדים שלי, זה באמת נראה לי משהו חשוב. אז זה כמו קופת קרן קיימת קטנה. כי כאילו אתה שם שעה ביום, ואתה מייצר, לא יודע, בניין משרדים, אתה מייצר בניין מגורים, אתה מייצר משהו בישראל בשעה, זה כאילו כמעט כמו לשים כסף בקופה. השארת משהו, חותם. כן, הרווחת, השארת משהו בחותם, עזרת למקום שאתה חי בו. ובעזרת השם גם, אתה יודע, לתחום הנדל"ן יש השפעה גדולה מאוד על יוקר המחיה בישראל, שאנחנו כולנו יודעים שזה אחד הדברים הכואבים לכולנו, כי גם ככה יש פה הרבה אתגרים, אז קיצור, זה משהו שיש בו הרבה ערכים מוספים, מעבר לזה שיש פה הזדמנות אישית לכל אחד ואחד, מעבר לרווח, מעבר לכסף. להרוויח, לצמוח, לעשות משהו מעניין, שזה לעסוק עם אנשים. תכנון זה תחום מעניין, גם זה ילמדו, כן? זה כאילו נוגע, זה כמעט נוגע בכל אחד, כאילו זה דבר מעניין, רב תחומי. וגם ההוויה של עבודה קבוצתית, שזה מה שהחממה מציעה, היא גם משהו מאוד תורם ונחמד, שיטת העבודה הזאת, של כאילו, יש לך קבוצה שפעם בכמה זמן נפגשת, ואפשר להביא דילמות, ואפשר לפתור אותם, וכמובן, מקצוען שמצטרף לזה. בקיצור, נראה נחמד. מאוד נחמד. שאלה. מי הפרסונה? יש טייפ מסוים של אנשים שמתאים להם לבוא לחממה ולהתחיל להשקיע בנדלן לא בכסף שאולי אין להם אלא בזמן שהם כן יכולים לתת? יש איזושהי פרסונה, איזשהו סוג של בן אדם, כישורים מסוימים, גיל מסוים? אני חושב שהקריטריון המרכזי זה קודם כל רצון ללמוד ואומץ להתנסות. כי תיארתי את הכל וזה, אבל בסוף יש תוכן ללמוד. נכון. זה כאילו כמו, אנחנו מציעים בעצם משהו שדומה לרכיבה על אופניים או לשחייה במים. זה לא, צריך לקפוץ למים. צריך לעשות את הצד הראשון. שותים מים כאילו בדרך. זאת אומרת, כמעט בטוח שפעם או פעמיים ראשונות, אתה יודע, אלא אם כן אתה בא על הנס, ואז הכל עובד לך בהתחלה. רוב האנשים בפעמים הראשונות ישמעו לא,
רוב האנשים בפעם הראשונה יסמנו מקום ויגלו שכבר קרה. יקרה, יש פה, זה לא כאילו נס משמיים. ודאי. אז מי שרואה את התמונה הזאת, אוקיי? מי שרואה את התמונה הזאת ואומר, יש לי עניין להתפתח בתחום הזה, אני נכון לעשות את ההשקעה האישית בדבר הזה, זה עוד פעם, זה השקעה של זמן, והשקעה של התנסויות. לדעתי, כל אחד שהוא על זה, קודם כל, זה הזירה שלו. עכשיו, זה שיש פה ניואנסים, שלא כולם יכולים לעשות הכל תמיד בצורה נינוחה, זה אנחנו בונים על הביחד, ועל הרשת שאנחנו בונים בתוך החממה. מה הכוונה? אני אומר, זה... בדיוק באתי לשאול, אם יש מישהו שהוא חלש יותר בדיוק. באספקט מסוים וחזק יותר באחר, כן, אז החממה, הקבוצה... היא צריכה להשלים אותו. היא תשלים אותו. איך? קודם כל, בקבוצה, התהליך שאנחנו מציעים זה, אחרי הלמידה, להיות כל הזמן במידת התמיכה שאתה צריך, זאת אומרת, תהיה פה רזולוציות, מבטח בהתחלה, פעם בשבועיים, שעה, שעתיים, אוקיי? ועד בהמשך, פעם בחודש, אחרי זה מי שירצה בכלל, פעם רק לימים מיוחדים שאנחנו נפרסם אותם ונבוא, זאת אומרת, ככל שתתמקצע יותר, תתרחק מבסיסיים, זה פעם אחת, ופעם שנייה אנחנו גם נאפשר ומאפשרים כאילו לעשות התייעצות נקודתית לגבי שולח את השאלה ותקבל תשובה כזו או אחרת, איך, כמה, למה, כן? יכול להיות בהחלפות, זאת אומרת, חלק יהיה בבנק זמן, זאת אומרת שאתה תיתן כמה שעות על מה שאני חזק בו. כן, כן. זה המקום שממנו עליו אתה נשען, ונותן לך את הביטחון. אז לכן זה מאוד מגוון בסוגי האנשים, היותר חקרנים של המחשבים יהיו שם, והיותר, זה עוד לא, אני מאמין שעם הזמן גם יכול להיות שיתפתחו כאילו צוותי פעולה, גם זה יכול לקרות, זאת אומרת ששניים, שלושה אנשים יתפקדו ביחד, זה יביא יותר את התוכן, זה יביא יותר את הנגישות, יחלקו בתוך פרויקטים יותר רחבים, וזה יהיה ישלימו אחד את השני. כן, כן. מדהים. איך מתחילים? בן אדם אומר, אוקיי, נשמע לי מעניין. אני רוצה להשקיע בנדל"ן, זמן. כי כסף כרגע אין לי. איך זה עובד? איך הוא מתחיל? הדבר הראשון שהוא עושה, זה, אנחנו פותחים בדיוק את ההרשמה, הוא צריך להירשם לחממה, ולהתחיל תהליך הלימוד. ואחרי שיתחיל את תהליך הלימוד, יתחיל להתנסות, ויתחיל לזוז עם הדבר, וככל שזה ימשיך לתפוס אותו ולהחזיק אותו, אז הוא ימשיך להיות בתוך התמונה, אבל ההתחלה היא, כמו שאנחנו עשינו פה הסברים, וכמו שזה, מתחילה בידע בסיסי, ששם מנקה את האבק מהטיול הרגיל ברחוב, והופך את הטיול לטיול נדל"ני, של לראות בבית ישן פוטנציאל לפינוי-בינוי, ולראות במוסך ישן פוטנציאל לתכנון מחדש, ולראות, קודם כל, בוא נבין רגע את כל הזירות, את כל הדברים, נבין מה העולם הזה, איך הוא פתאום בום, נשים עליו פרוז'קטור, מושגי יסוד באיך עושים, כמה עושים, אחרי זה עושים אחד לדוגמה על יבש, רק כדי להרגיש, להפנים טיפה את המידע, זה לוקח בערך 5 חודשים, הדבר הזה. הכשרה. כן, זה שלב א', אוקיי, זה שלב א'. מפה, כל אחד בקצב שלו, אנחנו כמובן למטיבי הלכת רוצים לראות אותם רצים הלאה, ממשיכים הלאה ישר לתוך קבוצות התמיכה, וישר לתוך הפרויקטים. מי שצריך, רוצה, יש לנו גם מסלול אימון אישי, ברמה האישית, זאת אומרת, הרבה אנשים אחרי שהם רואים את הדבר, אומרים, תשמע, אני מרגיש לא נינוח עדיין, אני מרגיש עדיין חסר ביטחון, נגיד, לפנות לאנשים, או לעשות זה משהו שצריך גם לטפל בו. אז יש לנו מאמנים אצלנו, שעברו הכשרה כמאמנים, מי שצריך, זה לא, זה כאילו, גילינו שזה משהו בצד, בסוף כן. האדם עושה את נכון. העבודה, אז מי ש... הוא צריך את הדחיפה הזאת, מי שאמר אני כבר רוצה, וכבר למד,
ועדיין מרגיש שיש לו מחסום אישי, אז לא אמרנו זה בשור, כן? כי כאילו זה לא העולם שלנו, אבל מכיוון שאנחנו רואים יש לנו את הייעוד שלנו, אוקיי? והייעוד שלנו הוא להכניס הרבה שחקנים לתוך המשחק הזה, אז אנחנו גם מאפשרים את הדבר הזה. יש לנו גם תוכניות להמשך שעוד לא יצאו לדרך וכאלה, אנחנו לאט לאט נייצר שאלות ותשובות, נייצר פלטפורמות אינטרנטיות, אבל אנחנו כרגע בהקמה של הדבר הזה. זה בגדול. אז בפועל מה שהם צריכים לעשות, אם נקרא לזה הפעולה הראשונה, שמי שמעניין אותו להשקיע בנדלן את זמן קטן, אבל להשקיע את הזמן שלו בנדלן ולראות פירות, איך הוא מתחיל, לאיפה הוא פונה, למי הוא פונה? הוא לוחץ על הלינק שמצורף לסרטון הזה, נרשם, אנחנו גם שולחים מידע בסיסי, עוד פעם, שמרכז את כל מה שדיברנו כרגע, מה, כמה, למה, איפה, אפילו מדריך קטן, יפה. למי שירצה לעשות נדל"ן בלעדינו, רק תפס את הקשב, את העניין. את הקשב והרעיון, כי זה בעינינו אחד מהשליחויות שלנו, ואם הוא רוצה גם לבדוק אופציה לגדול איתנו, אז הוא ישאיר את הפרטים ואנחנו נחזור אליו. פשוט ללחוץ על הלינק, להשאיר פרטים, ומשם הכל מתחיל. להשאיר פרטים, לקבל אינפורמציה ראשונית ולהחליט משם. אז ארז פודמסקי שקד, אתה עורך דין, אתה יזם, אתה יושב ראש החממה הישראלית ליזמות נדל"ן והתחדשות עירונית, שיש הרבה מידע בסרטונים אחרים על החממה. תספר לנו קצת על עצמך, קצת מעבר. קודם כל אני נשוי לדנה ואבא זה תמיד קודם כל. כן, ואבא ליותם, רועי, נמרוד ועתליה, שהם 4 ילדיי המופלאים והמוקסמים. שזה הדבר הכי חשוב. הכי חשוב בחיים. לפני הכל. לפני הכל המשפחה. הדבר השני שאני נוהג להגיד שהוא חשוב, כי אני חושב שהוא איפשהו תרם הרבה לאיך שאני רואה את החיים ומה שאני עושה בכלל, או הדרך שבה אני עושה, זה שהרבה שנים עבדתי והייתי חלק מתנועת הצופים, הייתי שם, אני מהאלה שמאחרים לעזוב, אז הייתי שם כמעט עד גיל 30, הייתי רכז הדרכה תנועתי, אז זה פיתח אצלנו הרבה יכולות בין אישיות ומחשבות וערכים, כי אנחנו אוהבים לעשות דברים, גם חומר, אבל גם עם הרבה אמונה והרבה רוח, שככה גם, ככה אנחנו גם רואים את החממה, כמקום פרקטי, אבל מקום שיש לו שליחות במדינת ישראל. כשסיימתי, אחרי שגמרתי את סשן העיסוק שלי בחינוך, שזה בעצם הצופים, למדתי משפטים והייתי עורך דין בפרקליטות. שוב, שירתי את הציבור בפרקליטות, ובמשך 13 שנה אחר כך הייתי סמנכ"ל תכנון בעיר בת ים, ואחר כך מנכ"ל העיר, או מנכ"ל העירייה. זה השנים שבעצם היינו חלק מהצוות, או הייתי חלק מוביל בצוות, שלקח את בת ים מעיר שהייתה בקשיים משמעותיים, ועם דימוי לא כל כך אופטימי. כן. ואני שמח להגיד שברוך השם היום... היית חלק מהמהפכה. כן, מהשינוי, שעיקרה הייתה בינוי מחדש, התחדשות. זה היה העניין, כל הבעיה בבת ים הייתה שהיא הייתה עיר שהזדקנה ושכחו להצעיר אותה. אנחנו לא רוצים שזה יקרה לישראל, ולכן אנחנו עושים חממות. כן. אז שם נהניתי מאוד להביא לידי ביטוי גם את הכישורים הניהוליים שהיו לי מהעבודה בצופים, וגם את הידע המשפטי והתכנוני פיתחתי אותו, כי גם כשהייתי בפרקליטות בעצם עסקתי בתכנון. לפני 7 שנים יצאתי לעשות לביתי, כמו שקוראים, כמו שאומרים, ובעצם ייצרתי ב7 שנים האחרונות, פחות או יותר, 30 פרויקטים בתחום הנדל"ן, בתחום התחדשות העירונית, פינוי-בינוי,
תכנון מחדש של קרקעות היסטוריות, כל מה פרויקטים יזמיים בנגב, מצפה רמון, דימונה. בכלל ציונות. כן, מאוד מאוד נהניתי, ועכשיו אני הגעתי למצב, או לתחנה שאני אומר, אוקיי, להנחיל הלאה? צריך לעשות, כן, צריך לקחת עכשיו גם את זה, ולעשות איתו מעשה יותר משמעותי, יותר גדול, וגם לעשות דברים שאני נהנה. יש הרבה כיף בלעשות נדל"ן, יש בזה גם הרבה אתגר, כי כמו שדיברנו פה בצורה מאוד ארוכה, תהליכי התכנון הם מאוד מורכבים, הם מאוד ארוכים, וצריך הרבה סבלנות. לדעת לנהל אותם. ובעיקר כל היום מתעסק עם בעיות. אז נראה לי שאני מאמין, כמו שאני יודע מהעבר, וזה שאם אנחנו נגייס לתוך הדבר הזה אנשים, זה יהפוך להיות קסום. ויהיה פה עוד איזו משימה חשובה. אז אני מאוד מתרגש לקראת הצעד הבא, מאמין בו, ומאמין שנעשה טוב לכולם, למי שיבוא ולמדינת ישראל. לעשות טוב תמיד מבורך. שיהיה לנו בהצלחה. תודה.